הרב מנדל ויינפלד, שלום. שלום וברכה. מנהל בית חב"ד בסן חוזה. אנחנו שומעים חדשות לא טובות על מה שקרה לכם. ספר לנו. לצערנו, סיפור מאוד קשה. והקהילה לא יודעים איך לעכל את זה. אנחנו שלוחים של הרבי מלובביץ' ששלח אותנו לפה כדי להפיץ אור, להפיץ תורה, להפיץ מצוות, להביא חיוך לעוד יהודי, ולצערנו זה מה שקרה לנו. בואו רק נעשה סדר, אנחנו מדברים על בית חב"ד שאתה מנהל אותו שם בסן חוזה, ואתה קם בבוקר ומגלה שהוא הוצת והכל נשרף. נכון, נכון. הדבר הראשון זה השאלה היא מה עם הספרי תורה. רצתי לשם לראות מה הסיפור. ברוך השם, אחד מהקהילה שלנו כבר הגיע לפני זה, הוא קיבל טלפון ממישהו שהבית כנסת שלו נשרפת, הוא הגיע מיד והצלנו את הספרי קודש. לצערנו, אתם רואים פה, היה מזוזות ועוד כמה דברים ש... נשרפו, לכן כדאי שכל אחד יהיה לו מזוזות כשרות בבית, אבל הייתה מחזה מאוד מאוד קשה. מטורף. תגיד, במי אתם חושדים? אז יש לנו צילום, יש לנו, כמו שרואים פה בווידאו, רואים את הבן אדם. עכשיו, חוקרים... את הסיפור לא יודעים אם זה דבר אנטישמי או שזה בן אדם שבטעות או לא יודעים בדיוק מה היה ואיך היה, רק נדע כשתופסים את הבן אדם. הוא לא נראה איש צעיר אגב, לפי הצילומים הוא לא נראה איש צעיר. נכון, נכון. והוא פשוט, נכון. רואים אותו מצית את הבניין, את המבנה? רואים אותו נכנס לשם, מתחיל אש ו... והולך לו, והולך, כמו שרואים בסרט, הוא הולך הביתה. אחרי קצת זמן, בן אדם הגיע וניסה לזרוק קצת מים ולחבות את השריפה, הוא נראה שהוא חשב שנכבה, הוא הלך, וזה הדליק שוב. זה מה שקרה, זה היה ככה, ככה כמה וכמה שעות, עד הבוקר, עד כמעט 8 בבוקר. הרב ויינפלד, תגיד, האזור הזה שבו אתם פועלים הוא אזור שהוא נוח בסך הכל, אין בעיה לקהילה היהודית, אין... יש לנו קהילה מאוד מכובדת פה, יש אצלנו הרבה ישראלים, אין לנו אירועים כאלה, ברוך השם, זה מקום... מאוד מאוד מקבלים יהודים, והטלפונים כשאנחנו מקבלים היום, כל השבוע מקבלים כל כך הרבה טלפונים, כל כך הרבה אנשים, התחילו קמפיין התרמה, אנשים מגיעים במוניהם לעזור, אין אירועים כאלה, זה דבר מאוד מאוד חריג, וזה לא מובן, וזה למה חוקרים לדעת מה בדיוק היה פה. כן, אתה מפחד שמדובר פה באיזושהי מגמה שלילית שמתחילה, או שאתה מקווה שבעצם מדובר באירוע חד פעמי וחוזרים לשגרה? נכון, נכון, נכון. לא רק חוזרים לשגרה, חס ושלום, צריך עוד ועוד ועוד, צריך עכשיו לבנות, בעזרת השם, כמו שכולם יודעים, רב מלובביץ' אומר, צריך להפיץ אור, כן. צריך להפיץ תורה, מצוות, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות, לבנות מחדש, לבנות עוד הרבה יותר גדול. יפה, שיהיה לכם בהצלחה, הרב ויינפלד, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה, יום טוב.